שאתה לא יכול להגדיל אצל הלקוח כמה טוב יהיה לו, אז מה שאתה עושה, אתה מנמיך כמה רע יהיה לו. זאת אומרת, הרי כשלקוח עושה עסקה, רע לו מכך שהוא צריך לשלם. יש לו עכשיו יקפוץ, יש לו, לא רע לי, לא רע לי. רע לך, מזה שאתה משלם כזה מבזבז משאבים. עכשיו, הרעיון שלפעמים נגיד שנותנים לך הנחה, נגיד שנותנים לך הנחה, זה בעצם במקום להגדיל את היתרון, מנמיכים את החיסרון, כדי לשמור פער של יתרון מול חיסרון, שהיתרון יהיה גדול מהחיסרון. עכשיו, כרגע אני אדבר איתך איך מגדילים את היתרון. קודם כל כקונספט, או שמגדילים את היתרון, או שמנמיכים את החיסרון, הרעיון הוא ליצור סוג מסוים של פער בין היתרון לחיסרון כדי שהעסקה תתבצע. עכשיו, הפער הזה הוא גם תלוי ברמת ודאות. מה זאת אומרת ברמת ודאות? אם אתה יודע בוודאות של 100% שאם אתה מביא למישהו שקל, הוא מביא לך 2 שקל ב-100%, אתה מביא לו שקל. אם זה לא כרוך, אם זה כרוך רק במאמץ של להביא לו את זה ולא שאתה צריך לנסוע אליו, אם אתה כאילו יודע שאתה לוקח מפה שקל, מוציא מהכיס, שם בכיס השני ומוציא 2 שקל, אתה תעשה את זה, נכון? כן. עכשיו, לכאורה, אין פה הרבה תועלת, זה בסך כל שקל. אתה אומר, אבל זה ודאות, יש לי ודאות של תועלת קטנה. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שלפעמים, אני כאילו מדבר איזה פער צריך ליצור בין היתרון לחיסרון. היתרון זה מה שהוא מקבל, החיסרון זה מה שהוא נותן, כי הוא חסר את מה שהוא נותן, והוא מקבל יותר את מה שהוא אין לו. עכשיו, איזה פער, עכשיו מה אמרתי? או שתגדיל את היתרון, או שתנמיך את החיסרון, אבל צריך להישאר פער שמה שהוא מקבל יראה לו יותר טוב ממה שהוא נותן. עכשיו, איזה פער צריך להיות ביניהם? תשובה, לפי רמת הוודאות. זאת, לפי רמת הוודאות. מה זאת אומרת? בעיקרון, בן אדם שווה לו בוודאות של, כאילו, אם יש פעולה שהיא לא כרוכה במאמץ, או כמעט לא כרוכה במאמץ, שהיא גורמת לך להרוויח אגורה, אתה תעשה אותה. אם היא לא כרוכה במאמץ, כי מה אכפת לך? אם במקום 10 אגורות, אלך 11 אגורות, אתה תעשה. עכשיו, אלא מה? זה בהשקעות, בבורסה, נגיד, אתה עושה עסקה אפילו שהיא תביא לך אגורה. למה? כי אתה מרווחת אגורה, אז אתה עושה את זה 1,000,000 פעם, יהיה לך 1,000,000 אגורות, 100 מיליון, 100 מיליון. עכשיו, אלא מה? לפעמים יש סיכון, כמה ודאות יש לך, כמה אתה תקבל את היתרון, או כמה באמת זה יהיה לך טוב. ובעסקה כזאת, כדי לשכנע את הבן אדם לבצע את העסקה, לא מספיק לשכנע אותו שיש יתרון מעל חיסרון, הוא צריך שיהיה פער גדול של יתרון מעל חיסרון. זאת אומרת, העוצמה שהוא חושב שהוא יקבל ביתרון, היא בעצם מחפרת על הספק שיש לו אם זה באמת יתרון. תבעת מה הכוונה? בן אדם לדוגמה, לא ימכור את הבית שלו. בשביל לעבור לדירה שהיא אולי יותר טובה, שהיא אולי יותר טובה, אוקיי? אבל בן אדם כן ימכור את הבית שלו, לפעמים באימורים, בשביל האופציה להרוויח במכה אחת הרבה מאוד כסף. זאת אומרת, אותו בן אדם בדיוק, אם אומרים לו, תראה, אם אתה תסכן את הבית שלך, יראה לו שתרוויח עוד 10 שקלים יותר משווי הבית. אבל מה, אני משוגע? אבל הוא אומר, לא, אני עכשיו אעשה את המכה, אני עכשיו ארוויח פה את כל הקזינו במכה אחת. אז הוא אומר, בשביל זה שווה לסכן את הבית. זאת אומרת שלפעמים אתה צריך, כאילו, אם יש ספק לגבי רמת הוודאות, צריך ליצור פער יותר גדול בין היתרון לחיסרון. עכשיו, לפעמים המוצר הוא מאוד טוב. הבן אדם לא מבין את זה. עכשיו, לפעמים, אני נגיד, מול בן אדם, אני לפעמים אומר, מה יותר קל לי? לשכנע אותו את היתרון, או להנמיך לו את החיסרון. אתם יודעים שאז נגיד, אני יכול לתת לבן אדם הנחה. אבל זה לא בגלל שהיתרון לא מספיק גדול, בגלל שלי לא בא לי להתאמץ להסביר לו מה היתרון. אני בודק מה אני רוצה לקבל מהדבר הזה, משהו. אני בודק איפה לי יש יתרון וחיסרון. האם שאני אתאמץ להסביר לו מה היתרון, או שאני אגיד לו שיש פחות חיסרון. אתה מבין את הכוונה? מה שבעצם באתי להגיד, שזה שנגיד, לפעמים אפשר לתת לבן אדם הנחה, זה לא בגלל שאין פה מספיק יתרון. ואז אומרים לו, טוב, אבל אין הרבה חיסרון. לא, לא, לא.
לפעמים יש יתרון מאוד גדול, אבל עבורי כמוכר, לפעמים לא בא לי, אין לי כוח להסביר לו, אין לי חשק, אין לי רצון, אין לי עניין להסביר לו, ואז אני, נגיד, מנמיך לו את החיסרון. עכשיו תתרכז. עכשיו בוא נתמקד באיך מגדילים את היתרון של הבן אדם. איך מגדילים? אז מה אמרנו? קודם כל צריך ליצור פער בין מה שהוא חושב שהוא יקבל לזה. עכשיו, מה אמרנו? שזה גם תלוי ברמת הספק והוודאות שלו לגבי כמה טוב יהיה לו כשהוא יקבל את הדבר. עכשיו, כשרוצים לשכנע מישהו לסגור עסקה, המהות של זה היא להגדיל אצלו את היתרון ולהגדיל את היתרון שהוא רואה במה שהוא יקבל, ולהגדיל אצלו את רמת הוודאות שלו לגבי היתרון שהוא יקבל. אוקיי? זאת אומרת, לא, יש פה שני רכיבים. אחד, תגרום לו לחשוב שהיתרון מאוד גדול. שתיים, תגרום לו לחשוב שיש ודאות מאוד גדולה שהוא יקבל את היתרון הגדול. שלוש, שזה קשור לרמת הוודאות, זה לא רק תגרום לו לחשוב שיש ודאות מאוד גדולה, תגרום לו לחשוב שזה מחויב שהוא יקבל את היתרון. מחויב שזה יתרון, ומחויב שתקבל את היתרון. הבנת עכשיו? איך? גם היה ודאי, מה? אתה עושה לו את זה ודאי. כן, לוודאי, לא, אפילו, כאילו לא שיש יותר סיכוי, אלא בוודאות שזה קרה. עכשיו, איך עושים כזה דבר? אז יש הרבה דרכים, ואני אסביר את זה, אנחנו פשוט מנתחים את זה, אני אסביר. בגדול, כשבן אדם, כמו בעידן הקודם, בן אדם מציג בעיה, כמו במקרה שאנחנו מדברים עליו, שבן אדם מציג צורך, בן אדם בא לקנות מוצר. מה שצריך לעשות, דבר ראשון, זה לברר ממנו פרטים מה הוא רוצה. לא משנה בכלל שום דבר. קודם כל מה הוא רוצה. קודם כל איתור צורכי הלקוח קוראים לזה. קודם כל מה הלקוח רוצה. עכשיו, חשוב מאוד פה להקליט, לנתח את מה שהוא אומר, ולסדר את המידע, ולארגן את המידע לפי פרמטרים מסוימים, ולהקליט לפה את מה שהוא הלקוח אמר. עכשיו, מה זאת אומרת? לקוח אומר לך, אני רוצה משהו מסוים. אני רוצה לסלון החדש שלי, טלוויזיה חדשה. סתם אמר. עכשיו, הלקוח יכל להגיד, אני רוצה טלוויזיה. הוא יכל להגיד, אני רוצה טלוויזיה חדשה. הוא אמר, אני רוצה לסלון החדש, טלוויזיה חדשה. הוא יכל להגיד, אני רוצה לסלון החדש, טלוויזיה. אבל נניח שהוא אמר סתם, אני רוצה לסלון החדש שלי טלוויזיה חדשה. שים לב עוד דבר. הוא אמר, אני רוצה לסלון החדש שלי טלוויזיה חדשה. יכול להגיד, אני רוצה, יש סלון, אני צריך לקנות לסלון חדש טלוויזיה חדשה. יכול להגיד, לא, אני יכול לקנות לסלון החדש שלי טלוויזיה חדשה. עכשיו, מקליטים באינפורמציה, ואז מנתחים מה אצלו הכי מחויב. מה הכי מחויב אצלו? מה הדבר שהוא הכי רוצה בתוך כל מה שהוא סיפר? מה הוא רוצה? את החדש? את הטלוויזיה? את השלי? מה הוא רוצה? מה הוא מחפש פה בסיפור? כי מאחורי כל מילה יש מסר. מה הוא רוצה? הוא רוצה להרשים את החבר'ה? הוא רוצה להרגיש שהוא עושה דברים חדשים? הוא רוצה בסך הכל לראות טלוויזיה? מה הוא רוצה? עכשיו, ואז נותנים לו לדבר שיסביר, תסביר מה אתה רוצה בדיוק, למה שואלים אותו. אז בעיקרון, כשנותנים לו את התשובה, צריך להשתמש במושגים שלו בתשובה שנותנים לו. זאת אומרת, שאם לדוגמה לקוח אומר, אני רוצה לקנות טלוויזיה חדשה לסלון החדש שלי, והמוכר אומר לו, אוקיי, יש לנו פה טלוויזיה פלזמה עולה X, זה לא טוב. למה? כי הלקוח שאל שאלה ממשית וחזקה, ואתה נותן לו תשובה טכנית. אתה כאילו כמו רובוט, לוחץ פה, שם, עולה 4,000. אין בזה שום... עכשיו, מה קורה? עכשיו בוא תקשיב טוב טוב. נגיד שהבן אדם אומר, אני רוצה טלוויזיה פלזמה חדשה. אני רוצה טלוויזיה חדשה לסלון החדש שלי. ובא המוכר ואומר לו, אין בעיה, בוא אני אראה לך, יש לנו פה טלוויזיה, תוצרת זה וזה, עולה ככה וככה. מה קורה במוח של הקונה?
במוח של הלקוח, מה שקורה שם זה שהוא עכשיו מדמיין, אוקיי, ואם, כאילו הוא משלים את הסיפור בראש שלו, ואם אני אקנה את הטלוויזיה הזאת, אז תהיה לי טלוויזיה חדשה בסלון החדש שלי, ואז החברים שלי יראו כמה זה וזה וזה. אוקיי? יפה. עכשיו, מה זה אומר? שזה כרוך במאמץ של הלקוח. יש שני כוח המדמה, הוא עכשיו צריך לדמות, להגיד, רגע, אם אני אקנה, אז יתמלא רצוני. כי הבן אדם, המוכר, לא אמר לו את מה יקרה בסוף. המוכר אמר לו, הנה, זה הפתרון, וזהו. אני רוצה לקנות טלוויזיה חדשה לסלון החדש, יש לי פה טלוויזיה בשבילך. עכשיו, הבן אדם בראש לא צריך להשלים, בתת מודע הוא משלים רגע, ואם אני אקנה אותה, אז זה ימלא לי את הרצון. לעומת זאת, מה מוכר טוב יעשה? מוכר טוב יעשה, אגיד לו, יש לי פה טלוויזיה חדשה, מדגם חדש, ידחף את המילה חדש כמה פעמים, טלוויזיה חדשה, הכי חדשה שיש, מדגם חדש, שתתאים בדיוק לסלון החדש שלך. זאת הטלוויזיה, היא עולה ככה וככה, ברגע שאתה קונה אותה, אתה תהנה מחוויה חדשה בסלון החדש שלך. אז הוא חסך לו את ההשלמה, אתה מבין? חסך לו לעשות את הדימוי, וכבר עשה לו את הדימוי, וגם הלביש לו בדיוק את ה... כאילו הוא היה לו רצון. יש פה מוצר, רק תתרכז, יש פה עוד תהליך יותר עמוק מזה. הבן אדם, יש משהו שהוא רוצה אותו. מה הוא רוצה? טלוויזיה חדשה לסלון החדש. עכשיו יש פה מוצר. האם הלקוח רוצה את המוצר? אולי כן, אולי לא. מה הלקוח יותר רוצה? את מה שהוא אמר שהוא רוצה או את המוצר? מה הוא יותר רוצה? את מה שהוא אמר שהוא רוצה. למה הוא רוצה את המוצר? כדי למלא את מה שהוא רוצה. נכון? יפה. עכשיו, זאת אומרת שמה הוא רוצה יותר? את מה שהוא אמר שהוא רוצה מאשר את המוצר. זאת אומרת שאם אנחנו לוקחים במוח של הבן אדם, הלקוח, ומנתחים את העניין, יש שני דברים שהוא רוצה. יש את מה שהוא אמר שהוא רוצה, יש את מה שאתה אומר לו שיכול להתאים למה שהוא רוצה. עכשיו אמרנו שאם אנחנו צריכים לדרג את זה, את רמת הוודאות, את רמת המחויב, הוודאות, אז אם אני אשאל את הלקוח, תגיד לי, מה אתה יותר רוצה? טלוויזיה חדשה לסלון החדש שלך, או את הטלוויזיית פלזמה הזאת, נגיד, מה הלקוח יגיד? טלוויזיה חדשה לסלון החדש. עכשיו הרעיון הוא, שהדרך, עכשיו אם אני אשאל את הלקוח, מה אתה יותר בטוח שאתה רוצה? הוא יגיד, אני יותר בטוח שאני רוצה טלוויזיה חדשה לסלון החדש, מאשר את הטלוויזיה פלזמה שם. אמת? הגיוני? יפה. הגיוני לך? כן. זאת אומרת בעצם... אם כי אם הטלוויזיה מבריקה, זה יכול להיות סביגית. לא, אבל עדיין הוא רוצה אותה כי הוא רוצה משהו אחר. הוא לא רוצה את הטלוויזיה, הוא רוצה את הטלוויזיה חדשה בסלון החדש. יותר חשוב לו טלוויזיה חדשה בסלון החדש מאשר הפלזמה. מה הוא רוצה יותר? הוא אמר, אני רוצה לקנות פלזמה, שאומר, אני רוצה טלוויזיה חדשה בסלון החדש. זה מה שהוא רוצה. הרעיון הוא... אני חושב שזה בעיקר זה אותו דבר, אנחנו משחקים עם זה. לא אותו דבר. כי אם הוא היה יודע שהוא יקנה את הטלוויזיה הזאת והוא לא יקבל תחושה שהיא חדשה, יכול להיות שהוא לא רוצה אותה. אם הוא נגיד יודע שהטלוויזיה הזאת, נגיד תהרוס לו את ה... נגיד כשהוא ישים אותה בסלון, הסלון יראה ישן. הוא לא רוצה את זה. יכול להיות שהוא לא רוצה את זה. אולי הוא רוצה טלוויזיה אחרת בכלל. אולי הוא חושב שיש טלוויזיה אחרת יותר טובה. זאת אומרת, זה שהוא רוצה טלוויזיה חדשה לסלון החדש זה בוודאות. זה יותר בוודאות מאשר שהוא רוצה את הטלוויזיה הזאת. אולי הוא רוצה טלוויזיה אחרת. אולי הוא רוצה לקנות במקום אחר טלוויזיה אחרת. אולי הוא בכלל לא רוצה טלוויזיה. אולי הוא רוצה לשים שם... אולי הוא החליט... אולי יש לו בכלל ספק אם הוא רוצה טלוויזיה. אולי הוא מעדיף שלא יהיה בסלון טלוויזיה. אבל הוא אמר, לא אותה משפט. אז מה אם הוא אמר? אבל מה הוא יותר רוצה? את הטלוויזיה או את מה שהוא אמר שהוא רוצה? כשאתה אומר, אני רעב, אני רעב, תן לי לאכול. מה אתה רוצה יותר? לא להיות רעב או לאכול? אתה אומר, אני רעב, תן לי בורקס. מה אתה רוצה יותר? אתה בורקס או לא להיות, או לאכול ולא להיות רעב? לא להיות רעב. יפה, נכון. כי הבורקס זה רק צורה שממלאת המהות, מהות וצורה. המהות שיהיה לו טלוויזיה חדשה, מסלול חדש.
הצורה האפשרית היא טלוויזיה בדגם X, אבל יש עוד 1,000 דגמים. האם דווקא הדגם הזה, הדגם הזה הוא אפשרי, הוא לא מחויב. באמת? עכשיו, אתה מבין את הכל? הדגם הספציפי הזה הוא אפשרי, הוא לא מחויב. אבל זה שתהיה לו טלוויזיה חדשה בסלון החדש, זה מחויב. ביחס לדגם הספציפי הזה. ואז כאילו שאתה מכניס לו את הטלוויזיה המסוימת לדגם שלו, אז יותר רוצה את זה? לדגם שלו? לא. כאילו, יש לו תבנית של אני רוצה את... שבראש, אתה עכשיו מרמה אותו, אתה לא בדיוק מרמה אותו, אתה חצי מרמה אותו, ומה אתה מרמה אותו? אתה לוקח דבר שהוא בטוח פה בוודאות. זה התבנית שלו, התבנית המשפט שהוא אמר. את הדבר שהוא מזדהה איתו. ואתה לוקח... המשפט שהוא אמר, נכון? מה? המשפט שהוא אמר. מה שהוא אמר שהוא רוצה. כן. ואתה לוקח את מה שהוא לא בטוח אם הוא רוצה, ואתה מחבר אותם באותו סיפור, ואז במוח שלו יושב לו, אני רוצה את הדבר שהיה בספק. לדוגמה, נגיד שבן אדם, יש לו רכב טוב, ורוצים למכור לו רכב חדש. אז מה עושים? אומרים לו, בוא תקנה את הרכב, הוא אומר, אני לא רוצה. אז שים ליד זה בחורה. אז אומרים לו, אתה רוצה אותו, נכון? אתה רואה? תסתכל. אני רוצה את הרכב. למה? כי יש לו, מה הוא רוצה יותר, את הבחורה או את הרכב? את הבחורה. יכול להיות שהוא מעדיף את הבחורה משהו את הרכב. אבל אומרים לו, טוב, טוב, אז אני אין במלאי, עכשיו תיקח רק את הרכב. מה הרעיון? הרעיון אומר שלקחו דבר שיש לו ודאות. מה אתה בטוח רוצה? בחורה? יפה. מה אתה אולי רוצה? רכב? הנה, תורה יושבת בפנים. בסדר? נכון שאתה רוצה את הרכב? זאת אומרת, הדימוי, כוח המדמה, מדמה דבר לדבר. הוא אומר, אם... אני מאוד רוצה את הדבר הזה, והוא נמצא באותו חדר עם הדבר הזה, כנראה שאני רוצה גם באותו עוצמה את הדבר השני. זה כאילו במוח, אם אותה אני רוצה, והיא עומדת פה, ליד זה, כנראה רוצה גם אותה. אבל מי אמר? אולי לא. אולי אתה לא רוצה, אולי אותה אתה רוצה, ואת זה אתה לא רוצה. אבל המוח, זה עניין של אסוציאציה, נסביר לך יותר מזה. כרגע שהבן אדם רואה בפרסומת את הבחורה, במוח, בתחושה שלו קופץ, אני רוצה. אז אתה מוזיז את הבחורה, שם את הרכב. אז יושב לו, רוצה את הרכב. כאילו, כשהוא רואה את הבחורה, מתעורר בתוכו המחשבה, אני רוצה. ואז, אני רוצה, הוא בחוויה של רוצה. אז בעצם, אתה מכניס פנימה לאני רוצה את מה שאתה רוצה שהוא ירצה. אוקיי? כאילו, אתה מול את הרעה שלו, ואז נותן לו אוכל שהוא לא קרב. לא, אתה גורם לו, אתה גורם לו לחשוב שהוא רוצה מה. אתה גורם לו פה, למחשבה שאומרת, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, ואז באמצע אתה עושה משהו אחר. ואז יצא לו, אני רוצה את מה שאתה רצית שהוא ירצה. עכשיו, מה זה אומר בעצם? שאתה לוקח דבר שהוא מחויב עבור הלקוח, דבר שהוא אפשרי עבורו, מחבר אותם, ועכשיו, אתה רוצה גם את האפשרי. ואותו דבר פה. הלקוח אמר שהוא רוצה לסלון החדש שלו, טלוויזיה חדשה. זה מה שהוא רוצה. אבל שהוא אמר שהוא רוצה. מה אתה רוצה להביא לו? טלוויזיה מסוימת. עכשיו, איפה הוא יותר בטוח? איפה הוודאי שהוא רוצה טלוויזיה חדשה לסלון החדש? איפה הספק? בטלוויזיה הספציפית הזאת. מה אתה עושה עכשיו? אם אתה אומר לו, תראה, יש פה טלוויזיה, אז במוח שלו הוא מנסה לבדוק רגע, וזה ממלא לי את מה שאני רוצה. אבל מה שאתה עושה, אתה אומר לו, יש לי פה טלוויזיה, יש לי פה טלוויזיה חדשה. כל טלוויזיה חדשה. אבל יש לי פה טלוויזיה חדשה לסלון החדש שלך. או בדיוק לסלון החדש שלך, יש לי פה טלוויזיה חדשה שתתאים לך. אוקיי? דוגמה. וזאת הטלוויזיה. או נגיד, הפלזמה הזאת מתאימה בדיוק לסלון החדש שלך. או יותר מתוחכם, לסלון החדש שלך, הפלזמה הזאת יכולה להיות טלוויזיה חדשה. מה עשיתי עכשיו? אתה תכף גם בזה יש ניתוח. אבל קודם כל הרעיון הוא שאתה לוקח דבר שהוא בטוח בו, לוקח דבר שהוא לא בטוח בו, מחבר אותם, ואז במוח שלו יושב לו, רגע, רגע, רגע. נכון שאתה רוצה, נכון שאתה רוצה טלוויזיה חדשה לסלון החדש? זה זה. אתה כאילו מציף לו את מה שהוא רוצה, ומדביק את מה שאולי הוא רוצה. אז יש יותר סיכוי שהוא ירצה את מה שהוא אולי רוצה. זאת אומרת שאם אתה לוקח את מה שהלקוח אמר ואתה חוזר על זה ואתה בתוך זה משלב את מה שהוא אולי רוצה, זה מגדיל את הסיכוי לכך שהוא ירצה את מה שהוא אולי רוצה, שזה המוצר. אתה הבנת? כן. עכשיו תתרכז עוד יותר. זה עוד יותר מתורכם. תראה, יש, לקוח אומר, אני רוצה
לסלון החדש שלי טלוויזיה חדשה. עכשיו, מה אמרנו? תגיד לו את מה שהוא אמר, פלוס את מה שיש לו ספק לגביו, שזה המילה טלוויזיה פלזמה, נגיד, אבל דגם מסוים. עכשיו, השאלה היא גם כן, איך אתה מחבר לו את שני המשפטים? יש שתי אפשרויות. יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, אומרת, קודם תגיד לו את המחויב, אחר כך תגיד לו את האפשרי. אתה יודע, יש לי בשביל הסלון החדש שלך טלוויזיה חדשה. הנה היא. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אחרי, מה עשינו קודם? קודם אמרנו את מה שהוא רוצה, אחר כך אמרנו לו, הנה זה. אפשרות נוספת אומרת, הפוך, תקשיב, אתה רואה את הטלוויזיה הזאת? אם אתה מעלה, היא תהיה הטלוויזיה החדשה שלך בסלון החדש שלך. מה עשינו קודם? קודם אמרנו לו את הדבר האפשרי, אחר כך אתה מחויב. יש עוד אפשרות. אפשרות נוספת, להגיד לו, האפשרות הנוספת זה להכניס את האפשרי באמצע. אתה מבין, יש מחויב אפשרי, אפשרי מחויב. אתה ודאי. מה אמרנו בהתחלה? מה הוא בטוח רוצה? טלוויזיה חדשה לסלון חדש? ואחר כך תגיד לו את הדגם, או שתגיד לו את הדגם, ואחר כך טלוויזיה חדשה לסלון חדש. אבל יש לעטוף לו, לעטוף את האפשרי במחויב. זאת אומרת, תגיד לו, תקשיב, בשביל הסלון החדש שלך, יש לו טלוויזיה, הפלזמה, זאת וזאת וזאת, שהיא בדיוק הטלוויזיה החדשה שאתה מחפש. אז מה בעצם עשינו? אמרנו משהו שהוא רוצה אותו, בשביל הסלון החדש, אין כאן אתה רוצה, יש את הדגם הזה והזה, שהוא הטלוויזיה החדשה שאתה רוצה. כאילו, לקחנו משהו שהוא רוצה, משהו שהוא אולי רוצה, ומשהו שהוא רוצה, ורקבנו מזה משפט. אז במוח שלו, הוא היה בתחושה של רוצה, הוא היה בתחושה של אולי רוצה, ואז הוא עוד פעם היה בתחושה של רוצה. אז כאילו מתחבר לו שגם באמצע זה מה שהוא רוצה. הבנת? כן. יש עוד יותר מתוחכם. תראה, יש, אני לא בדיוק מזה, אבל בוף הבא, אני מדבר, מתמקד עכשיו ברעיון על המלל הספציפי, להיבט הספציפי הזה. בשביל ה... יש פה משהו בשביל הסלון החדש שלך. יש פה טלוויזיה חדשה עבורך, נגיד, הדגם הזה והזה, שהוא מתאים בדיוק לסלון החדש שלך בשביל הטלוויזיה החדשה שלך. מה בעצם עשינו? חזרנו על מה שהוא אמר, בדיוק, כמעט בדיוק, הוספנו באמצע את מה שרצינו להכניס, וחזרנו עוד פעם על מה שהוא אמר. ואמרנו לו שזה ימלא לו את מה שהוא אמר, את מה שהוא רצה. אתה הבנת? זה יותר חזק. תראה, יש... אמרת בדיוק, מה? לא, תראה, חזרנו על מה שהוא אמר. מה הוא אמר? אמר, אני רוצה טלוויזיה חדשה לסלון החדש? תקשיב, יש פה טלוויזיה חדשה לסלון החדש שלך, זה הטלוויזיה הזאת, שהיא בדיוק הטלוויזיה החדשה לסלון החדש, מה שאתה מחפש. זאת אומרת, פעמיים במשפט, כאילו, זה לא שלקח, תראה, מה היה הווריאציה הראשונה? הווריאציה הראשונה הייתה, הצורה הראשונה הייתה, תגיד לו, יש פה טלוויזיה פלזמה שהיא מתאימה לסלון החדש של טלוויזיה חדשה. אפשרות שנייה הייתה, אתה יודע, לסלון החדש של טלוויזיה חדשה יש את הטלוויזיה הזאת. אפשרות שלישית הייתה, יש פה טלוויזיה חדשה פלזמה שמתאימה לסלון החדש, או הפוך, יש פה לסלון החדש טלוויזיה פלזמה שהיא תהיה טלוויזיה חדשה. אבל יש יותר מתוחכם לקחת את כל המשקל של מה שהוא אמר, ולא לשים אותו בשני צדדים, לא להגיד, נגיד סלון חדש, טלוויזיה חדשה ופלזמה, לא, לא. סלון חדש, טלוויזיה חדשה, פלזמה, ועוד פעם סלון חדש, טלוויזיה. כאילו חוזרים יותר עוצמתיים, כאילו מרחיבים את רמת הוודאות לפני ואחרי. וגם הוספת את המילה בדיוק. לא, בסדר, זה, אבל זה כרגע פחות, זה כרגע פחות המשפט. זה יותר מילת קישור. כן, אבל זה גם נותן לי עוצמה. עכשיו, למה אמרתי את המילה בדיוק? כי אתה לא רוצה, כי אתה לא רוצה להגיד לו שזה מתאים ל, זה בדיוק, זה מחויב. עכשיו יש פה רמת תכנון. כי זה יכול לתפך, אה? כי זה כבר יותר מדי שקוף נהיה. לא בהכרח, תלוי איך אתה עושה את זה. אתה אומר בדיוק. אתה צודק, נכון. לא בהכרח. גם פה יש טריק. יש, זה בדיוק מה שאתה מחפש, וזה יכול להיות בדיוק מה שאתה מחפש. נכון. אתה כאילו אומר יכול להיות, אוקיי, הכל יכול להיות. בדיוק מה שאתה מחפש. אז המילה יכול להיות בדיוק, ירבבו אחת את השנייה.
עכשיו תקשיב טוב. עכשיו יש פה עוד טכניקה, שאתה לוקח את מה שהלקוח אמר, ואתה מדבר עליו בלשון עבר, ולא בלשון עתיד. הלקוח אומר, אני רוצה טלוויזיה שתהיה לי בסלון החדש שלי, טלוויזיה חדשה. נגיד, הוא אומר מה הוא רוצה שיהיה. אתה אומר לו, הטלוויזיה הזאת היא תהיה. הטלוויזיה הזאת היא משתלבת בדיוק, נגיד בלשון הווה. היא משתלבת בדיוק בסלון החדש שלך, הטלוויזיה החדשה בסלון החדש שלך היא זאת. כאילו, לא זאת תהיה הטלוויזיה החדשה בסלון החדש שלך. לא, לא. כי אז עוד ספק. לא, לא, אין ספק. זאת הטלוויזיה החדשה בסלון החדש שלך. אתה כאילו לוקח את הרצון שלו, ואומר אותו מלשון עתיד, ללשון הווה, או אפילו ללשון עבר. כאילו, ואתה אומר לו, ואפילו בעוד כמה שנים, הטלוויזיה הזאת היא מאוד טובה, ובעוד כמה שנים, ידיים תהיה הטלוויזיה החדשה בסלון החדש. זאת אומרת, כאילו, כאילו מה זה כבר כאילו בוודאות, זאת אומרת, כאילו, מה רצית שיהיה, זה כבר קרה. אנחנו כבר נמצאים הרבה אחרי זה. רגע, איך אתה עושה את זה? תראה, בן אדם אומר, אני רוצה לאכול. הלאה. יש. אוקיי, נגיד בן אדם אומר, איפה כדאי לי לאכול? נגיד שיש עכשיו, איפה כדאי לי לאכול? סתם, נגיד רוצה לקנות אוכל. נגיד יש תחרות של משהו. ויש מישהו שאומר, אתה יודע, זה יכול להיות לך טעים. נגיד, אני רוצה לאכול משהו טעים, זה יכול להיות לך טעים. זה חלש. מה הוא אומר? אני רוצה משהו טעים בלשון עתיד, זה יכול להיות לך טעים בלשון עתיד, להיות. זה טעים עבורך. או כשתאכל את זה, תראה שזה טעים. או תאכל את זה וזה, כאילו, נגיד, תאכל את זה וזה יהיה לך טעים. לא, יהיה לך טעים זה לא טוב, כי יהיה לך טעים זה עוד פעם על העתיד. אבל אתה אוכל את זה וזה טעים לך. איך זה בדומה של הטלוויזיה? רגע, ורגע, לא, לא, אבל זה, לא, אבל זה גם כן, זה לשון הווה, יש אבל לשון עבר. אתה כבר אכלת את זה וזה כבר היה לך טעים. אתה מבין את הכוונה? יש פה, אני רוצה לאכול משהו טעים, יש אתה אוכל את זה, אם תאכל את זה זה יהיה טעים, יש אתה אוכל את זה וזה טעים, ויש אתה אכלת את זה וזה היה טעים. אבל אם הוא לא אכל, איך אתה יכול... לא משנה, אני רק אומר, מוצאים במשפט, אומרים לו, ואחרי הארוחה, אתה תתענג על הארוחה הטעימה שאכלת. אבל הוא עוד לא אכל אותה. אבל אתה אומר לו, אתה כבר תתענג על הארוחה, הוא כבר מדמת שהוא כבר אכל את זה, הוא כבר מתענג על זה. אני לא אומר, לא אומרים לו ככה, אבל אתה יודע, בתוך משפט בונים את זה כדי שזה יתאים לעניין. עכשיו, אתה גם יכול להתחיל לעשות את זה מדורג. נגיד לו, אתה רוצה משהו טעים, יש לי משהו שיכול להיות טעים, אתה תאכל את זה ותרגיש, ואז תראה שאתה מרגיש, לא תרגיש, שאתה מרגיש שזה טעים, ואז אתה תתענג על שזה הטעים. כאילו התחלנו לו בעתיד, הווה עבר. אז אומרים לו עוד פעם הווה, נגיד, כדי שהוא לא יחשוב שזה הבא עבר, אומרים לו עוד פעם בהווה. יש טכניקות, אתה מבין? כי אם אתה נגיד לדוגמה, בא בן אדם אומר לך אני רוצה משהו, ואתה כאילו זה כבר קרה. הוא אומר מה, עובד עליי? אבל עוד לא קניתי את זה, עוד לא אכלתי את זה. אז מה עושים? אומרים לו, מה אתה רוצה? משהו שיהיה לך טעים? אוקיי, זה יהיה לך טעים. כאילו מתחילים במה שהוא אמר, אז משנים את זה אתה אוכל את זה בזה טעים, אכלת את זה בזה טעים. לאט לאט, בצורה דרגתית. עכשיו, אם נחזור לסיפור הטלוויזיה, לסיפור הטלוויזיה, הרעיון הוא שאתה בעצם לוקח מה הלקוח רוצה שיהיה, ואז אתה מכניס אותו לחוויה שזה כרגע קורה, או אפילו לחוויה שזה כבר קרה. זאת אומרת, כאילו, תדבר איתו על משהו אחר או דומה שבו משולב שמשהו הוא רצה שיקרה כבר קרה. לדוגמה, נגיד עם הטלוויזיה, אתה אומר לו, ואז אתה, נגיד, תשב בסלון על הספה החדשה שתקנה לך ותהנה מהטלוויזיה, מהפלזמה החדשה הזאת שקנית. כאילו כבר, אתה דיברת על משהו אחר, וזה מה שהוא רצה, כבר התמלא על המוצר הזה, וזה בלשון עבר. מה הרעיון שאני בא לומר בסיפור? הרעיון שאני בא לומר בסיפור,
שמה שאותו איש מחירות לא עשה במה שראינו לפני שהתחלנו לדבר על זה, מה שהוא לא עשה זה הוא לא אמר ללקוח איזה תועלת הוא יקבל. הוא אמר לו תקשיב, זה X, רוצה, רוצה, לא רוצה, לא רוצה. מה שאותו איש מחירות, אם הוא היה רוצה למכור יותר, מה היה עושה? אמר לו, מה אתה רוצה? תספר לי מה אתה רוצה, מה בדיוק הבעיה, מה בדיוק מציק לך, יפה. זה בדיוק, וזה כבר ככה, וזה כבר פתר אותו, וכבר הכל שאתה יצא, הכל יסתדר. תביא את הקבלה? כן. זה הכל הסיפור. מה אתה אומר? מה אתה? כן, כן. מה אתה? מה אתה מבין? עכשיו אנחנו אחר כך נראה איך זה קשור אליך. כן. עכשיו אחר כך נשליך מזה עליך. כן. מה ראית פה בעצם בדיבור הזה? ראיתי המדמים. יש פה דנת של המדמה, של האמונה. אתה מאמין שאם זה ודאי, אז גם זה ודאי. אתה גם, המוח של הבנאב לא מבודד, רגע, אם אמרו לי דבר שאני בטוח בו, ודבר שאני אולי בטוח בו, ודבר שאני בטוח בו, אז נראה לה שהכל אמת. לא נכון, יכול להיות, זה אמת, זה שקר מוחלט, וזה גם אמת. נגיד שאני אומר לך, הנה קיר, הנה פיל, הנה קיר. אם אני אומר לך, הנה קיר, הנה פיל, רגע, זה אמת, זה לא אמת. אם אני אומר לך, הנה פיל, הנה קיר, רגע, לא, לא, לא. זה לא אמת, זה אמת. אני אומר לך, הנה קיר, הנה פיל, הנה קיר. אומר, רגע, רגע, זה אמת, וזה אמת. מה, באמצע לא אמת? לא, לא אמת. אבל המוח, באמונה, הוא מדמה דברים ומשלים אותם. עכשיו, מה שעוד דבר שתתבונן, זה הכל המשחק של המחויב והאפשרי. מה מחויב אצלו, מה אפשרי אצלו, ואיך מחברים, ואיך מחברים בין דבר לדבר. עכשיו בוא תגיד לי אתה, מה אתה חושב, איפה זה רלוונטי לגביך העניין הזה? זה לא. איפה בתוכך יש? אתה עכשיו יושב במדבר לבד, איפה כל מה שדיברנו רלוונטי לך? איפה בתוכך יש מוכר? איפה בתוכך יש קונה? איפה שאתה קונה החכם? איפה שאתה קונה הטיפש? כי יש קונה חכם, שהוא לא, אתה לא יכול לעבוד עליו. הוא בדיוק, כשאתה מדבר איתו, הוא יודע בדיוק כל, לדוגמה, נגיד שהוא בא לחנות והמוכר עובד אליו, הוא פתאום מרגיש שהוא רוצה את הטלוויזיה הזאת, הוא יודע למה הוא רוצה אותה, הוא אומר כי הוא אמר לי ככה וככה, אני לא באמת רוצה אותה, את זה אני רוצה, את זה אני אולי רוצה. אבל איפה יש בתוכך, את ה, איפה אתה יכול להפעיל את מה שאמרנו על עצמך? בהנחה שאתה רוצה. להפעיל. אתה יכול להגיד, לא רוצה להפעיל, אתה רוצה לראות מה האמת, זה באמת אני צריך את זה? אבל זאת אופציה. מה המשפטה? שבעיקרון מול עצמך, אתה לא באמת חייב לעשות את זה, אתה יכול להגיד לעצמך, האם אני בכלל באמת רוצה את זה, את המוצר הזה? אולי אני לא רוצה אותו. כאילו, אם אתה מספיק ישר עם עצמך, אתה לא צריך להפעיל לעצמך מניפולציות. תראה, בגדול... מה? בגדול הבעות הוא פשוט. ברגע שיש לך מטרה שאתה רוצה להשיג אותה, הסיבה שאתה לא משיג אותה, זה בגלל שאתה צריך להתאמץ להשיג אותה. מאמץ כלשהו. ומאמץ זה בעצם עלות. התועלת זה מה שאתה חושב שתקבל כאשר תשיג את המטרה. זאת אומרת, אתה מנסה למכור לעצמך, לדוגמה, אם אני אעשה ספורט, אז אני ארד במשקל. כאילו, מי המוכר? המחשבה שאומרת לרד במשקל. מי הקונה? ההוא שצריך לשלם לעשות ספורט. אבל זה משהו תמורת משהו. עכשיו, אם אתה רוצה לשכנע את עצמך לעשות משהו, או אם אתה לא מצליח למצוא מוטיבציה לעשות משהו, ואתה רוצה להבין למה אין לך מוטיבציה לעשות את הדבר הזה, תבדוק, או שמבחינתך החיסרון גדול מהיתרון, או שאין לך ודאות לגבי היתרון. אתה אומר, נכון שזה יתרון מאוד גדול, אבל מה הוודאות שאני אשיג אותו? אתה יודע כמובן? כן, כן. כאילו, בתוכך יש בדיוק אותו דברים. כשאתה לא עושה משהו, זה בגלל העלות, בגלל שאתה צריך לשלם מאמץ תמורת התועלת שתקבל. כן.
וככל שאתה יותר בטוח שזה תועלת גדולה יותר, ואתה בטוח יותר שבוודאות גדולה יותר תקבל את התועלת הגדולה יותר, ככה אתה עושה את זה יותר. ולכן, אתה יכול לשכנע את עצמך, אם נגיד לא בא לך לעשות משהו, אתה יכול לשכנע את עצמך להגיד לא, יש בזה תועלת מאוד גדולה. או, אני בטוח אקבל את התועלת הזאת. בצד שני, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה לשכנע את עצמי, בשביל מה, אם לא בא לי, אני לא אעשה. זה גם בסדר. אבל בהנחה נגיד שאתה רוצה ליצור משחק לעצמך מול משהו, בהנחה שאתה רוצה ליצור משחק, אתה יכול להבין איך המוח עובד ולפי זה להשתמש. אם שאני בא, זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שכל הרעיון של מוכר וקונה נמצא בתוכך, בכל תהליך של כל פעולה. לדוגמה, אתה הולך למכולת היותר קרובה, זה דברים ברורים, אתה אומר, יש לך משחק של רצונות, שכל אחד מהרצונות מנסה למכור לך את עצמו. רצון אחד אומר לך לך לים, רצון אחד אומר לך לך לעבוד, מלא רצונות. וכל אחד אומר לך, תקשיב, אני יש לי יתרון הכי גדול, כי כולם אתה צריך לשלם בסוף. זמן, משאבים, שאתה צריך לוותר על משהו אחר. ומה אתה מחליט בסוף? את מה שאתה חושב שביא לך את היתרון הגדול ביותר, בסבירות הגבוהה ביותר, וזה שקלול. מה זאת אומרת שקלול? במחיר היחסית... מה זאת אומרת שקלול? כי לפעמים יש משהו שאתה לא בטוח אם תקבל אותו או לא, אבל אתה בטוח שאם תקבל אותו הוא מאוד טוב. אז לפעמים זה עדיף לך מאשר דבר שאתה בטוח תקבל אותו, אם נגיד אומרים לך תשקיע שיש לך שקל, ואומרים לך תשקיע אותו, במקום אחד אתה תקבל בטוח שני שקל, במקום אחר תקבל אולי מיליון שקל. איפה תשקיע אותו? במיליון. תגיד, מה ייתן לי שקל? נכון, זה בוודאות, מה ייתן לי עוד שקל? פה אולי מיליון. ואם אומרים לך, מיליון שקל זה אחד לאין סוף, ופה אתה בטוח מקבל עוד שקל, אתה אומר, עזוב, תן לי עוד שקל. וזה כמובן, זאת אומרת שמול עצמך, אתה בסוף מחליט החלטות, זה גם איך אתה מחליט החלטות, אתה מחליט החלטות לפי מה שאתה חושב שיהיה לך יותר יתרון מחיסרון, ושהוודאות שלך ברמת היתרון, שתקבל גדולה מהחיסרון. איזה כוונה? כן, יתרון הוא חיסרון, ברמת הפרמטר של יתרון הוא חיסרון, זה הפרמטר הבסיסי, נכון? כן. זה הבסיסי. כדי ליצור שינוי, אתה צריך לחשוב שיש יתרון יותר מחיסרון. אחר כך, הוודאות והיתרון. כן. או יש גם את הפער בין החיסרון. זה לא, זה בפער, זה בפרמטר הראשון, עד כמה יתרון יש בזה. כן. עד כמה יתרון, עד כמה יתרון, יש יתרון, עד כמה יש יתרון. אחר זה... מה רמת הוודאות של היתרון? מה רמת הוודאות שאתה חושב שתקבל את היתרון? בדיוק, בדיוק. עכשיו, בוא תנסה לחשוב עוד דבר. איפה... אז אני יכול להצים את היתרון, אני יכול להצים את רמת הוודאות, אני יכול להצים את החיסרון, נכון? ככה אני משחק עם זה. נכון. עכשיו, אם אין לך מוטיבציה לעשות משהו, אתה יכול לבדוק למה אין לך מוטיבציה. כי אתה חושב שזה לא מספיק יתרון, או כי אתה לא בטוח שתקבל את היתרון. תבדוק. עכשיו נסביר את זה מאוד כיוון. יש פה עוד דבר. המוח שלך כרגע עושה לך מניפולציה. וזה לא בכך רע שהוא עושה לך מניפולציה, כי החיים האלה הם קיימים בצורה מניפולטיבית. מכלום לעשות משהו זה מניפולציה. מה אתה אומר עכשיו? שמכלום יהיה משהו זה מניפולציה. כאילו, מה, בצורה נורמלית אתה יכול בכלום לעשות משהו? אין אפשרות. זאת אומרת, כל העולם כולו קיים בזכות המניפולציה. מה שאני בא להגיד שהמניפולציה זה לא בהכרח רע, אבל אני רק רוצה להראות לך איפה יש בתוכך מניפולציה. המניפולציה שיש בתוכך, שיש את זה לכל האנשים בעולם, שהמוח שלו אומר לו, מה אתה רוצה? להיות מאושר, נכון? אתה בטוח שאתה רוצה מאושר, נכון? יפה. אתה רואה את זה? אם תשיג את זה, תהיה מאושר. עכשיו, אבל זה אף פעם לא באמת ככה. זאת אומרת, גם המוח עצמו, איך הוא משכנע בן אדם ללכת להרוויח הרבה מאוד כסף? איך המוח עצמו גורם לבן אדם לרצות להרוויח הרבה מאוד כסף, או לרצות להשיג עכשיו איזה משהו? איך הוא משכנע אותו? אומר לו, תראה, מה אתה רוצה? מאושר? יפה, אתה רואה את זה? אם תקנה אותו, תקבל מאושר. כי אם הוא היה אומר לו, אם לא היה קשר בין הדברים, אז לא בכך היית מתאמץ. זאת אומרת, מה אני בא לומר בזה? עכשיו, כל אחד יגיד, נכון, ברור, אבל מה אני בא לומר בזה? אני בא לומר שהעוצמה
שבה האדם רוצה את המוחלט, והאמונה שיש לו, כמה הוא חושב שהדבר היחסי ייתן לו את הרצון המוחלט, זה מה שנותן לו את המוטיבציה לשים את המוחלט. אני זוכר בספר פה... את היחסי, סליחה. אני זוכר פה בספר, עם אהבה מוחלטת, אהבה יחסית, בן אדם מאוד רוצה עושר מוחלט. והוא מאוד מאמין שהצורה היחסית הזאת ייתן לו את העושר המוחלט. לכן הוא מאוד מתאמץ להשיג את הצורה היחסית. אבל אם הוא פחות היה רוצה את המוחלט, את העושר המוחלט הוא גם פחות היה מתאמץ להשיג את היחסי. או שהוא מאוד רוצה את המוחלט, והוא פחות חושב שהיחסי יביא לו את זה. אבל בהנחה שזה גם בן אדם מאוד רוצה את המוחלט, וגם מאמין שהדבר היחסי הזה יביא לו את המוחלט, אז הוא הולך, הולך להיות עבד של היחסי. שזה לא בכך רע, אבל זה ככה זה עובד. עכשיו תתרגש טוב טוב, תראה. במה שאני הסברתי לך קודם, מה אמרנו? יש עבר, יש עתיד, הלקוח רוצה בעתיד, יש הווה ויש עבר. עכשיו, בן אדם במוח שלא חושב, אם אני אעשה את זה, יהיה לי טוב, אז הוא משקר, אז הוא חושב שהוא אומר, אני רוצה, שיהיה לי מיליון דולר, רוצה? אז הוא מתחיל לחשוב, אוקיי, אם יהיה לי את זה, מה אני מרגיש? הוא כאילו מנסה לבדוק מה אני מרגיש. אז לפעמים הוא כבר אומר, וואלה, אני כבר הרגשתי את זה. כאילו, כבר חושב, רגע, זה ודאות, זה בוודאות. אבל תתרכז טוב טוב. אם בן אדם היה מבין בדיוק מה הוא רוצה, שזה אומר את המוחלט, שהכל יהיה כרצונו תמיד, אז הוא לא היה יכול להיכנס לחוויה שאומרת שאם הוא ישיג משהו יחסי, זה ייתן לו את ה... זה ייתן לו את ה... את המוחלט, את הכל כרצונך תמיד. זאת אומרת, בדוגמה שנתתי לך קודם, זה אפשרי לבנות ללקוח חוויה. אבל הבן אדם מול עצמו, אם הוא יבדוק מה הוא באמת רוצה, הוא לא יוכל לחשוב אפילו פעם אחת שצורה יחסית תמלא לו את זה. אז מה יקרה? אז הוא יפסיק לרדוף אחרי צורות יחסיות. ואז הוא יקבל את מה שהוא רוצה. כי הסיבה שבן אדם לא מאושר באופן מוחלט, זה רק בגלל שהוא רוצה צורות יחסיות. אבל אם הוא יבין ששום צורה יחסית לא יכולה לתת לו שם מוחלט, אז הוא יפסיק לרצות לראות צורות יחסיות, אז במילה הוא יהיה מאושר באופן מוחלט. תראה, מהות המסר, יש פה המון עניינים. מהות הרעיון שרציתי להראות לך, שבתהליך של מכירה רגיל, יש שם את כל המשחק של האפשרי ומחויב. אפשרי, מחויב, יותר מחויב, פחות מחויב, ודאות, ספק, יתרון, חיסרון, כאילו כל הדברים האלה נכונים בכל תהליך. גם בתהליך קבלת החלטות, לתהליך מכירה של מוצר, כל דבר. אבל אתה צריך להתבונן איפה אצלך קורים התהליכים האלה. לדוגמה, נגיד שמישהו אשתו אומרת לו, נגיד, אומרת לו, כשהתחתנו היה לנו מאוד טוב, ועכשיו תראה כמה אתה רע. סוג של מניפולציה, כי התחתנו זה אמת, היה לנו מאוד טוב, גם אם זה לא אמת, אתה לפחות רוצה להאמין שזה אמת, אז אומרים, ומאז אתה רע. אני אומר שאני רע, אולי מאז את רע, אולי מאז פתאום את לא רואה שזה טוב. אבל המוח, מה אתה אומר, רגע, זה שהתחתנו זה נכון, מבין. זה שהיה לנו טוב, זה נכון, לא יודע, אבל ברור מה, לא היה לנו טוב, אוקיי, מבין. אז גם זה שאומרים שאתה השם, זה גם נכון. מי אמר? ואם האישה נגיד יותר מניפולטיבית, אז היא אומרת, רק שהתחתן, היה לנו טוב. ועכשיו תראה כמה אתה גרוע, ואיך בגללך לא טוב לנו כמו שהיה לנו פעם. זאת אומרת, היא לקחה משהו שהוא נכון, משהו שהוא אולי נכון, משהו שהוא, אתה, או שהוא נכון או שאתה רוצה לחשוב שהוא נכון, ובאמצע הכניסה משהו שהוא לא בהכרח נכון. אז עכשיו אנשים עושים את זה, אפילו בלי לשים לב שהם עושים את זה, מבין? לפעמים בן אדם מרמה את עצמו, יכול להיות נגיד שאישה סתם, או הפוך, יכול להיות גם הפוך, בוא נזרום לדוגמה הקודמת, יכול להיות שאישה בכלל מרמה את עצמה, זאת אומרת, יכול להיות שהיה לה עצמה ספק, האם היא בסדר, האם היא לא בסדר, או שהבן זוג שלה לא בסדר, נגיד. ואז היא חשבה לעצמה, רגע, רגע, רגע. כשהיינו אז התחתנו, היה לנו טוב.
אחר כך הוא היה רע, וזה לא כמו שפעם היה לנו טוב. עכשיו, כשהיא חשבה את המחשבה שאומרת שפעם היה טוב, ואחר כך היא חשבה שהבן זוג שלה לא טוב, זה גרם לה להאמין למחשבה של עצמה שאומרת שהוא לא טוב. זאת אומרת, לפעמים בן אדם חושב משהו אמיתי, ואחר כך משהו שהוא נכון, ואחר כך הוא חושב, מתבונן במשהו שהוא אולי נכון, אולי לא נכון, ובגלל שקודם הוא חשב משהו שהוא נכון, אז הוא בטעות חושב שהדבר שעכשיו הוא חושב עליו הוא נכון כמו הדבר הקודם. בפרט אם אחר כך הוא חושב על עוד דבר אחר שהוא גם נכון, אז הוא בכלל התבלבל שמשהו חשב באמצע, לא, לא, אבל זה, באמצע זה היה ספק, זה לא ודאי. ובגלל שהוא קודם חשב משהו נכון, ואחר כך חשב משהו נכון, אז הוא בטעות חושב שגם משהו חשב באמצע זה נכון, ואז הוא מספר את הסיפור למישהו אחר בוודאות, וזה, כעובדה, וזה לא עובדה, זה רק פירוש. ומה גורם באמת לבן אדם? לדוגמה, נגיד ביהדות. אלוהים ברא את העולם, נתן את התורה, וזה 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 וזה, ולכן אתה צריך לשמוע לו, נניח. ולכן תניח, ולכן תשמור שבת, נניח. איפה פה הוודאות, איפה פה הספק? בוא נניח שיש אלוהים. ובוא נניח שהאב נתן תורה. ובוא נניח שאלוהים במתן תורה אמר, אני מבקש ממך באופן אישי לשמור שבת. זה אמת, נניח שזאת האמת. האם זה מחייב את זה שאתה צריך לעשות את זה? לא, אולי לא, אולי אני צריך לעשות הפוך מה שאלוהים אמר לי. אבל אף אחד לא שואל את עצמו, רגע, אולי אני צריך לעשות הפוך מה שאלוהים אמר לי. למה? כי אם בן אדם ישאל תקום הבוקר ונגיד רגע, רגע. בוא נניח שאלוהים אמר לי משהו, אבל האם אני בכלל צריך להקשיב לאלוהים? אולי זה לא משנה מה הוא אמר, ואולי אני צריך לעשות הפוך. אם הוא יסתכל על זה באופן אובייקטיבי, אז לא בהכרח שהוא ישמור מצוות. אבל מה עושה הרב? הרב אומר לו, תראה, יש הוכחות שהתורה נכונה. יש הוכחות שזה מאלוהים. יש הוכחות שלה, יש הוכחות שלה. ולכן, אבל הוא מדלג, הוא כאילו יוצא לך ודאות במשהו אחד, אז דרך זה הוא מכניס לך משהו של ספק, אומר לך, הוא מערבב את הספק לתוך הוודאי. מבין את הכוונה? בכל מניפולציה עושים את זה. לדוגמה, נגיד בפוליטיקה, מי שבעד השלום, שיצביע, תגיד. מי שנגד, מי שבעד חיסול הטרור, שיתמוך בי. כולם בעד חיסול הטרור, אבל מה זה קשור אליך בכלל? אולי מי שבעד חיסול הטרור צריך להעיף אותך? לא. אז לוקחים משהו ודאי, את מי שבעד חיסול הטרור, שיתמוך בי, ואז אני אחסל את הטרור, וביחד ננצח את הטרור. ואז נראה שניצחנו את הטרור. מי בעד חיסול הטרור? כולם. מי רוצה לראות שניצחנו את הטרור? כולם רוצים לראות שניצחנו את הטרור. כבר בעבר אנחנו וניצחנו אותו. שיצביע לי ואני ינצח אותו, ואנחנו ביחד ננצח את הטרור, ונראה שניצחנו, ואז נשמח ביחד מכך שהכנענו את הטרור. מה עשה? לקח משהו שאתה מאוד רוצה, משהו שאתה אולי עדיף שלא תראה אותו בכלל, משהו שאתה רוצה אותו, אמר לך אותו בלשון עבר, ואז אומר, כן, כן, הוא, הוא, הוא. מה הוא? אולי לא הוא. ככה זה עובד בכל התחומים של האמונה. לדוגמה, תן לך דוגמה. אתה רואה פה את הדלת הזאת? אתה רואה פה את הקיר הזה? אתה ניסית פעם לעבור דרך הקיר הזה? תראה, תתרכז טוב טוב. כשאתה יוצא מהדלת, אתה פונה שמאלה, נכון? כן. לכאורה. אם אתה פונה שמאלה, תצא ישר דרך הקיר. למה לך? לצא דרך הדלת, דרך הקיר. אתה אומר, לא, מה לצא דרך הקיר? אי אפשר לצא דרך הקיר. איך אתה יודע שאי אפשר לצא דרך הקיר? דרך הקיר הזה, אתה בדקת אם אפשר לצאת או לא? אתה לא בדקת, אז למה אתה לא בדקת? כי אתה אומר, רגע, זה וזה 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 בדקתי, לא עבד. אז כנראה שגם זה אי אפשר לצא דרכו. אולי בדיוק הקיר הספציפי הזה אפשר לצא דרכו. מה שאני אומר, זה נראה לא הגיוני. מה שאני בא להגיד, שכל חוקי הפיזיקה עובדים באותו צורה. בגלל שהרבה פעמים ראית שמשהו קורה, אתה כבר מניח שגם הפעם בא הוא יקרה ככה. אבל אם זה בוודאות, זה לא בוודאות. תגיד, בכל פעם שהכנסת את היד לאש, נשרפת, תגיד. אז עכשיו מה שקורה, שאתה אומר, מפחד להכניס את הלש, אבל אולי אם תכניס את הלש לא תשרף, אולי זה לא ירגיש חרה. אבל זה לא קורה חיים? זה בדיוק מה שאמרתי בהתחלה, שכל העולם הזה קיים, בזכות המניפולציה של
ודאות שמתלבשת לתוך ספק. זאת אומרת, לוקחים את משהו ודאי, נכון שפעם נכנס את היד לאש וזה כאב לך, זה ודאי לך, נכון? אם אתה רואה את האש הזאת, אם תכניס את היד לאש, יחב לך. עכשיו, אתה לא בטוח, אולי האש הזאת לא יחב לי, אולי זה ירפא אותי. עכשיו, מה שאני בא להגיד, שהמחשבה, עכשיו ביניהם אגיד כן,